ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואחד מן הסופרים בא וישמע אותם נדברים יחדיו, ובראותו כי התבנה. אל דיברכם וישאלכו מה ראשית כל המצוות. ויען ישוע, הראשונה הלא היא שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מדעך ובכל מאודך. והשנייה הלא היא, ואהבת לרעך כמוך. ואם מצווה גדולה משתיים האלה. צמא לך נפשי